לא ידעתי לשחות חדירה. בקושי הצלחתי לסיים בריכה, אולי בריכה אחת, והייתי מתעייף נורא. אפשר להגיד שלא ידעתי לשחות חדירה בכלל. היום אני שורח חתירה בין 3 ל-4 ימים בשבוע, בסביבות 2,500-3,000 מטר כל אימון. אני שוחה גם במים פתוחים, אני שוחה כמעט כל המשחקים שיש בארץ. שחיתי לאחרונה את הפורט ופורט מנמל יפו, נמל תל אביב, שזה 4.5 קילומטר. אפשר להגיד שהיום אני שחיה מן המניין. הייתי אומר לו, תירשם אתמול, כלומר, כמה שיותר מהר, תהליך מדהים, מדריכים מדהימים, צוות מדהים, אין לי מה להגיד, רק דברים טובים. וכיוון שאצלי זה עשה שינוי כזה גדול בחיים, כל האדם שאני פוגש אותו, כל חבר שאני מכיר, אני אשר במצוא התוכנית.